זה קובי דניאל 2009 קבל קובי דניאל יפה מושלם חתיך תודה לאל אח שלי אתה צריך להתרגל כי כל מילה שתוציא ישר אותך אני קוטל, אני לא מנסה לזלזל אז אולי תמיד מבלבל לתפס אני מריץ לך מהבוקר עד הליל להביא את המשתוללת כולם אני מחסל רואים אותי ולא מצליחים להקל שמע ישראל אתה איש לא שפוי איך אתה חושב לך שיש לך סיכוי אוי תביא נשמה קובי דניאל נכנס לבמה והוא רוצה פה דממה ואם הוא לקח לצאת השורה נו אז מה אני יותר חם ממנה חמה ושר לכם מהנשמה ולא לוקח נשימה מוציא את כל המתחרים שלי על אי התאמה תבין בן אדם אני באתי לכאן ואת כולם אוכל בלי מלח אף פעם לא עצוב תמיד אני שמח משאיר אותך כפוק כמו קרח אף פעם לא תמצא אותי רותח או בורח כי אני מותח ופותח אותך ממש כמו אבטיח ים מסריח לא הצלחת להוכיח תסגור את עצמך בדלת ודין אני מנון של דלת רב בריח זאת לא הייתה אמורה להיות פתיחה שאני צוחק עליך ועל כל המשפחה שלך כי במקומך הייתי מפחד אני לא רוצה להיות הבן אדם שבגללו אתה תתאבד אז תעמוד כמו גבר ולא כמו נמושה ותבין את ההרגשה שאתה שר כמו אישה וזאת בושה כי אם תבוא מולי אתה לא תצא נורמלי המילים שלי כואבות יותר מסקס אנלי נראה לי שבא לי כבר מתחרה אחר לא איזה מפגר שמהר מוותר אחד שלם מילים שלו חוזר תבין עם המזר אני מוציא אותך יותר קטן לי טירה סתם נוסע על טייפון בזמן שאני מתדלק את הטימקס קוצץ את המתחרים שלי כמו סלט ככה בפנat עוד שנייה נגמר הביט אז יאללה סלמת קובי דניאל